תדגים, תדגים, אוקיי, זה, זה... ובכן, אלו הברזים המעוצבים. כאן אתם יכולים לראות את הברזים. כן, מאוד יפה. ואלו השירותים, ואיפה יש גם מקלחות פה, כאילו? איפה יש את דני? דני, תדגים לנו את ה... מקלחות בשוח וגורם. איפה המקלחות? תראה לי את המקלחות. תמה, אנחנו כאן באמת הסרט תדמית, איפה המקלחות? תראי לנו. כן. וואי, אצלם לה בפנים שתראה. כן, בפנים? מה מיוחד פה? זה? וואו. תשמע, מקלחות מפתות בטירוף. למה אתה לא מבין איזה כיפיות הם? מה? למה אתה לא מבין איזה כיפיות? איזה מה? כיפיות. כן? אתה לא מבין. את רומזת שהתקלחת כבר? ברור, כולנו התקלחנו. אה, וואלה. אבל תגיד לאתי שזה נראה לך שלא עוד... מה להגיד לה? לולי? לולי! אכן, תמונות קשות. אכן, תמונות קשות. והנה הנוף שנשקף מעבר ל...